קונקייב, סינגל דאבל, רוקר, רואה, רואה. איזה תקופה מוזרה, מבאסת, אבל אנחנו לא מתבאסים. למה? כי יש לנו כדורים נגד באסה. זה אחד הכדורים הכי חשובים שיכולים להיות, מרעננים לנו את החיים. ולי אישית, אחת החוויות הכי מרעננות, מרגשות, שהיו לי בגלישה בכל חיי. על מה אנחנו מדברים? יש פה גלשן עם לוגו של טאון אנד קאנטרי, בטח כולכם מכירים, אבל הדגם נקרא הקדוש. הדגם הזה אחראי על אבולוציית השייפינג ניו סקול באמצע שנות ה-80. גולש בשם מרטין פוטר, הגיח לסצנה העולמית בתחרות גנסטון 500 בדרום אפריקה, ופירק לגולשים את הצורה. באותו רגע הוא הפך למקצוען, והדגם הזה הפך להיות הדגם הכי פופולרי שרק יכול להיות. קצת קדימה בזמן, בשנת 85 הוא מגיע לסן קלמנטה, ומתחיל לעשות אריאלים לפלט. שתי ילדים, אחד קריסטיאן פלצ'ר והשני מט ארצ'בולד, ראו את זה, ובאותה נקודה בדיוק התחילה מהפכת האריאלים מעל הליפ. אז הגלשן הזה בצורה ישירה או עקיפה אחראי על הגלישה המודרנית. ומה, אתם מסתכלים פה על גלשן טווינפין, נכון? נראה אולד סקול. לא, זה לא. הוא סופר רלוונטי והוא גם מעודכן להיום עם הקווים הקלאסיים שלו. אז נתחיל מהקו הקלאסי שלו. האוטליין הוא אותו האוטליין עם אזור קצת יותר מורחב בחזה, עם הווינגר הזה, ואלמנט מאוד מאוד חשוב וחדש לנו אבל ישן, זה הפלאט דק. בגלשן יש רייל מאוד מאוד עבה שנראה מוזר, כי האובי שלו הולך מהשדרית עד לרייל. הדבר הזה מאפשר המון המון יתרונות, והוא סך הכל דק. הוא סך הכל גלשן 2.25 באובי שלו, 5.6, 19.3, 28.1 ליטר. ומה מקנה לנו הפלט דק הזה? הוא מקנה לנו אחד, כוח חתירה אדיר, כניסה מאוד זריזה לגלים, שיוט מאוד נוח על פני הגל, וגם ריחוף מטורף בחלקים שטוחים. כשאנחנו משלבים את הזרימה שמאפשר לנו השתי חרבות עם הכינוס הזה, בעצם יש לנו דרייב אדיר עם גלשן שמנמן, אבל רדיקלי מאוד. למה הוא רדיקלי? יש בו רוקרים מודרניים. גם האנטרי רוקר הוא יחסית פה מקל עלינו להיכנס מול הקיר ורטיקלית, בניגוד לגלשני אולד סקול שהם שטוחים יותר. וגם פה יש קצת קיקטייל שמאפשר שחרור יותר. אז הגלשן הזה הוא מאוד מאוד משוחרר. יש לנו איזשהו בלנס של המון המון דרייב וריליס. אז זה מאפשר לנו בעצם את הגלישה הכי מודרנית שיכולה להיות. עוד אלמנטים מודרניים זה הקונקייבים שלו, בשביל זה אנחנו צריכים את הפלס קליניקה. תודה רבה, תמיד איתנו. ומה שיש לנו פה בעצם, מאזור הלוגו, יש לנו כבר סינגל מאוד מאוד עמוק ודאבל עדין, שמעמיק ומעמיק לסינגל עדין, סינגל עמוק ודאבל עדין, עד אזור החרבות, ופה זה מתחיל להתהפך לוי. כלומר, תחתית מודרנית, סינגל, קונקייב, דאבל וווי. עכשיו, כשאנחנו מדברים על טכניקה של איך לגלוש על הגלשן הזה, זה גלשן מאוד מאוד דרייבי ומשוחרר. אז צריך לאזן תמיד עם הרגל, עם הרגל הקדמית, כשאנחנו דוחפים מאוד מאוד חזק, בין אם זה קרבים ארוכים או סנאפים חזקים, כי אם נלחץ רק על הרגל האחורית, הגלשן יכול לברוח לנו. עוד דבר מאוד מאוד חשוב, שהגלשן הזה בניגוד לטווינפינים אחרים שאתם רואים לאחרונה, פיבוט. ברגע שמקטינים את אזור הטייל, זה מקנה לנו הרבה יותר דיוק ויכולת לפגוע בנקודות יותר קריטיות בגל, וגם לעלות אל מול הקיר, גם בבקסייד וגם בפרונטסייד. זה לא קל לגלוש בקסייד על טווינפינים, אבל בגלל ההקטנה הזאת באזור, אזור הטייל, בשילוב עם הוי והמיקום של החרבות, אפשר לעלות ממש ככה אל מול הקיר. הזמנתי את הגלשנים האלה רק בתחילת השנה, וקיבלתי גם אחד בשבילי, וזה היה נראה לי מוזר, אל שמן, נראה קצת ישן, אבל החוויה שזה הביא לי הייתה פשוט מרגשת מהרגע הראשון. ירדתי לאיזה סשן עם ריכטר, וההתרגשות הייתה מהגל הראשון. הבנתי שיש פה פוטנציאל אדיר לכל גולש בישראל בכל רמה, ואני רואה את התוצאות במים. הזמנו הרבה גלשנים, כל מיני חבר'ה בכל מיני רמות, והם רואים את עצמם משתפרים, העובדות הן בשטח, ומה שחשוב, אם אתם מעוניינים בכזה גלשן, הם יגיעו רק בקסטום מקליפורניה, מהשייפר האדיר מייק אסטרדה. אתם מוזמנים לדבר איתנו. יש לכם פה את הגלולת
מצב רוח טוב שתפתור לכם את כל הבאסה.